המעניין ביותר, שבה מופיע פעם אחת בתורה אדום ישמעאל, אך הרבה אותיות, אם מופיע בתורה פעם אחת, כנראה שיש בזה רמז, ונראה מיד. כדי להבין את הטבלה, נראה מה שמופיע בספר כל התור, רוב הדברים שכתובים פה מופיעו באבן שלמה של הגאון בווילנה, על הערב רב. בכל זה מתחיל עם זוהר מפורסם, הניסנים נראו בארץ, ועניין תפגיע של שני המשיחים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, יחד בכל הדורות הוא, הגנה ומלחמה נגד שלושת ראשי הקליפות, עשיו ישמעאל, כלומר אדום ישמעאל, וערב רב. תפקידו המיוחד של משיח בן יוסף נגד עשיו, קליפת השמאל. תפקידו המיוחד של משיח בן דוד נגד ישמעאל, קליפת הימין. ושניהם יחד נגד עשיו ישמעאל, שם שור וחמור דתומה. ההזדווגות של עשיו ישמעאל הוא על ידי ארמילוס שר הערב רב, ויכולה, כלומר הערב רב הוא מחבר את עשיו וישמעאל, אדום וישמעאל, ויכולה להחריב את ישראל ואת כל העולם. רוצה לומר, עיקר השאיפה של הערב רב הוא לזווג את עשיו וישמעאל, ולהפריד בשני המשיחים. וכאן, ובזה העיקר מבטלנו ומלחמתנו, אנו לשבור, מאגר את כוח הערב רב, כן? וזה הכל והגרע, כלומר תלמיד הגרע, אבל בשם הגרע מביא זה כל התור פרק ב'. כמה דברים מפורסמים שמוצאים אותם בתיקוני הזוהר, ואבן של מה. וכל טבלה מדהימה שממש מתאימה לסיפור הזה. אם כן, מה רואים בטבלה? פעם אחת בתורה כפי אמרנו, אדום וישמעאל, כלומר יש חיבור בין אדום וישמעאל, מי מחבר את זה? ערב רב, לא יומן, ערב רב. מי ילחם נגד בני יוסף? כמובן עם אליהו, שיבוא עם משיח. מתי יתחיל המשיח בהקבלה? דרך אגב, מאוד מעניין. וזה כוח השמאל כמובן של הערב רב, בדיוק מה שמופיע שם. התהליך הזה מאוד מעניין שמופיע פה מיטב שין פי ג' גם לא פשוט, כמו האותיות פי ג' לא שגרתיות, בכל זה משמעותי, מיטב שין פי ג' יתחיל תהליך של אדום ישמעאל חיבור, שיחובר עד הערב רב, נוי אמורי את זה כמובן, בארץ מסגלות השמאל, לפיד, כן, כל אלה, רוצים לעבוד עם ישמעאל ביחד, יחד עם זה אדום. נו, ומי זה האדום של היום? זה אמריקה, ביידן. לא יומן, מופיע פה ביידן, בשחור ביידן. ארצות הברית, אבל ידוע שביידן הם טוענים לישראל, רואים את זה, השר, היחס לישראל, אסור לספח יותר, אסור לעשות נחלויות יותר. נו, זה אדום, כמובן, ועובד אחד עם הפלסטינאים, הפלישתים, שמופיעים גם במעלה. נו, התקווה היא שכפי שאומר הפסוק, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף לאהבה ובית עשיו לקש, אדום לקש. והתקווה, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, שהקדם יפקוד אותנו. כלומר, ללא ספק, טבלה מאוד מעניינת, פסוקים מעניינים אפשר לראות פה באמת, הכל מופיע פה, בדיוק הפסוקים, איפה זה מופיע. וכל זה פילי פלאים זה כמו תופעה מאוד מעניינת ש... אדום וישמעאל מופיעים ביחד במקום הנכון, בדיוק הערב רב מחבר ביניהם. וזה הקדמה למשיח, בגלל שהם רוצים לקבל למשיח, ואילו זה השמאל, כמובן השמאל. כל זה מוזכר כמובן הגאון בווילנה. והיום רואים בפירוש את ביידן והפלסטינאים, נו, רואים משהו מבטיח להם. ממש טוענים נגד ישראל, אפילו רוצים להביא אותם עכשיו לאום, לאומות מאוחדות. כל הטבלה מעניינת ומאוד מתאימה לדברי הזוהר, על הפסוק ניסנים לארץ, לערב רב, אבל הרבה הרבה יותר אפשר לראות בתיקוני זוהר, בזוהר עצמו, שזה בעצם מה שרואים עכשיו, שלצערנו יש ערב רב, רוצה לחבר וישמעאל, רואים, נו, רוצים את בלד, רוצים את הערבים, מצד שני כמובן את ביידן. כן, ניתן השם באמת שנזכה שהמלאך הזה יביא אותנו למשיח, וכמובן הכל שנעשה תשובה, שנקיים את התורה והמצוות.
כל טבלה מעניינת, משמעותית ביותר, כפי שאמרנו, והתקווה שבאמת נעשה תשובה, וכפי שמהרמב״ם, אין ישראל ניגנים אלא בתשובה, כבר הבטיחה תורה שנעשה תשובה. כן, טבלה מעניינת ואקטואלית במצב הזה, רואים את הלחצים מארצות הברית, רוצים להגיד לישראל מה לעשות, לא רוצים את בן גביר, לא רוצים את מוריס, קיצר מצב מאוד לא פשוט שמלמד שאנחנו עכשיו בגלות, גלות אדום וישמעאל, כך כתוב בספרים, זה השלב לפני ביאת המשיח.